שמי גליה וולוך, אני יושבת ראש נעמת, נשואה לעידו ואימא לדנאל, בן 22, חייל בצבא קבע. הכירו את גליה וולוך, יושבת ראש נעמת, נשואה לעידו ואימא לדניאל. גליה נולדה בפברואר 1967 בפתח תקווה למוטי, יהלומן ולשרה בעלת חנות תכשיטים. היא למדה בגימנסיה הרצליה ובאוגוסט 85 התגייסה להיות מורה חיילת בקריית מלאכי. אחרי השחרור למדה לימודי מגדר במכללת בית ברל. לפני שהגיעה לתפקידה הנוכחי, כיהנה וולוך כמנכ"לית הארגון לחילופי נוער וכיושבת ראש סניף נעמת בתל אביב יפו. לתפקידה הנוכחי כיושבת ראש נעמת הגיעה לאחר שניצחה בבחירות הארגוניות את חברת הכנסת תמר זנדברג. נעמת היא תנועת הנשים הגדולה בישראל, המעסיקה כ-4,500 עובדים, רובן המוחלט נשים. ראשיתו של הפמיניזם בישראל בסוף המאה ה-19, עם הקמת התאחדות נשים עבריות לשיווי זכויות בארץ ישראל. כיום פועלים בארץ כ-34 ארגוני נשים, המתמקדים בתחומים ומגזרים שונים, במטרה להעניק שוויון וקידום לנשות ישראל. הדבר הראשון שאני עושה בבוקר, מסתכלת על האייפון. אני בהחלט יכולה להגדיר את עצמי מכורה, בודקת אימיילים, בודקת הודעות, לדעת שהכל מה קורה, שאני בשליטה. העבודה הראשונה שלי הייתה בחופש הגדול, הייתי מדריכה בקייטנת קיץ של ילדים. מאוד רציתי לעשות עגיל שלישי באוזן, ואמא סירבה, לכן החלטתי שאני יוצאת לעבוד בקיץ. העצה הכי טובה שקיבלתי, שתהיה לי מה שנקרא חתימה מקצועית, כדי שתרעד לי היד כל פעם לפני שאני חותמת על כסף ציבורי. אני מאוד אוהבת להסתובב בשווקים, שוק פשפשים, לחפש מציאות, תמונות ישנות, אגרטל ישן, מזוודה ישנה, אני מוצאת איזה וינטג' כזה, זה עושה לי נורא כיף. אני חייבת את הקריירה שלי לעידו, בן הזוג שלי. הוא תמיד נמצא שם, הוא מלווה אותי, הוא תומך בי, והכי חשוב, הוא תמיד מאמין. עוד לא כבשתי את פריצת תקרת הזכוכית בישראל. אני רוצה לדעת שבאמת נשים הגיעו לשוויון מגדרי בכל התחומים. לפנסיה אני חולמת על ים, ספרים, טיולים, כל מה שאני לא מצליחה לעשות עכשיו.